מחלוקת הראשונים, האם הלשכה של בית אפטינס, האם זה היה בקומת קרקע של האזורה, או שזה היה קומה שנייה, קומה ראשונה, מעל קומת הקרקע. ולמעשה אנחנו היום בשיעור נסכם את דעת הראשונים, איפה היה בית אפטינס, האם זה היה בנוי על קרקע של האזורה בקומה למטה או בקומה למעלה. למעשה יש לנו כאן את המשנה במסכת תומיד, שהמשנה במסכת תומיד אומרת בשלוישו מקוי מויס הקויאנים שומרים בבית המקדוש, בבית אפטינס, בבית הניצויץ ובבית המויקט. למעשה נסכם את הדירות. הרמב״ם אומר שבית אפטינס היה בקומה למעלה, זה לא היה קומת קרקע. התפארת ישראל אומר גם, איך אומרים, הוא לא מסביר בדיוק את המיקום המדויק, אבל למעשה הוא אומר שזה ממה לשאר המים, זאת אומרת שזה קומה שנייה. הרייבד אומר שזה הליו, שזה היה הליו. המפרש בגמורה שלא ידוע שמו, אבל מי שמסתכל במפרש בבית אפטינס היו הליו, ומסתכל גם במלאכת שלוימה במקום המשנייס, הוא רואה שהמפרש בגמורה בעצם לומד שזה היה למטה, הוא לומד גרסה בבית אפטינס היו הליו ולא בית אפטינס. הגמורה ביומה, אם מי שפותח במשנייס בפרק ה', פרק א' משנה ה', כתוב לאול עליאס בית אפטינס, והניסוח במשנה בגמורה, ומי שמסתכל במשנה בגמורה ולאו בית אפטינס, יש עליאס בית אפטינס ויש בית אפטינס. למעשה הגרסה בגמורה של המשנה שבית אפטינס הייתה עלייה, והגרסה של המשנה שבית אפטינס היה קומת קרקע. אנחנו נדבר בשיעור הבא איכן היה בית אפטינס, האם זה היה בחלק הדרומי או בחלק הצפוני של האזורה. אנחנו רואים הרבה מאוד דגמים של בית המקדש, שהרבה אנשים בנו דגמים של בית המקדש, וכל אחד בונה את בית אפטינס בצורה אחרת, אחד הולך עם דות הרייבד, אחד עם הרמב״ם, אחד כאן, אחד שמה. אנחנו נסכם למעשה היום איכן היו הלשכות האלה, ונקווה שנצא לפחות ברורים מהשיטות, למרות שהשיטות מבלבלות, האם זה היה כאן או היה כאן, אבל בסוף אני מקווה לפחות נדע בצורה ברורה וחדה איכן המיקומים המדויקים של כל אחד ואחד מהלשכות בבית המקדש. ובית אפטינס, כמו שאמרנו, זה היה אחד הלשכות החשובות שהכינו את הקטוירס, שהיו מקטירים בבוקר ובערב כל יום.